Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. סומן תשמ"65. תודה רבה. הדין וחשבון הזה פורסם בז'נבה, כבוד השופטים, ביוני 46. נאמר בו החל מעמוד 99 כי ב-5 באפריל נסעתי לפראג כדי להתקשר עם רשויות שירות הביטחון בעיר זו וכדי לסייר בגטו טרזינשטט. ב-6 באפריל מתקיים הביקור בגטו טרזינשטט. צריך היה לנהל שיחות חשובות עם דוקטור ויינמן, ראש שירות הביטחון של ממשל החסות בוהמיה ומורביה, ועם, כפי שהוא כאן נקרא, אוברפיורר איישמן, המומחה לכל שאלות היהודים. הנזכר לאחרונה נסע מברלין לפראג כדי לבחון עם נציגי הצלב האדום הבינלאומי שאלות שונות הנוגעות ביהודים. אוברפיורר איישמן מילא תפקיד ממדרגה ראשונה במחנות הריכוז של לובלין ושל אושוויץ. כפי שהוא מסר לי, היה הוא מיופה כוח הישיר של הרייכספיורר אס לכל השאלות הנוגעות ביהודים. לאחר מכן מדובר על קבלת הפנים בפראג שהתקיימה בחדשין. נאמר שלצלב האדום הבינלאומי היה לאו דווקא עניין בתנאי המגורים ובמתקני הגטו טרזינשטט, אלא להיוודע שמא משמש גטו זה רק כמחנה מעבר ליהודים, ובאילו מעמדים נערכו משם גירושים לעבר המזרח, בסוגריים אושוויץ. בהתאם למה שעלה בידי לקבוע בגטו טרזינשטט, גורש לאושוויץ גם זקן היהודים הדוקטור אפשטיין, איש האמון של המחנה. לאחר מכן דובר על 10,000 יהודים אשר הופעלו בהגדלת המחנה באושוויץ ואשר הועסקו ברובם במנהלה. לקראת סוף העמוד ובתחילת עמוד 100 אנחנו קוראים כי במשך הערב פתח איישמן את השקפותיו בקשר לבעיה היהודית. לדעתו היה מצבם של יהודי טרזינשטט בכל הנוגע בתזונה וטיפול רפואי טוב בהרבה מאשר זה של גרמנים רבים. הוא אמר כי טרזינשטט הייתה יצירתו של הרייכספיורר אס הימלר, אשר רצה לתת ליהודים את האפשרות לארגן בגטו של המחנה הזה חיים קהילתיים בהנהלה יהודית ותוך הנעת עצמאות מושלמת כמעט. רצו לעורר בהם את התחושה של היותם עדה גזעית. יהודי טרזינשטט היו צריכים להישלח לאחר מכן לסביבה בה היו חיים מבודדים לגמרי ונפרד מגוף האוכלוסייה הגרמנית. באשר לבעיית היהודים בכללה, הביע איישמן את דעתו כי בכוונת הימלר להנהיג כעת שיטות אנושיות. איישמן באופן אישי, כך אמר, אינו מסכים לשיטות אלה, אך כחייל טוב הוא נשמע כמובן בצורה עיוורת לפקודות הרייכספיורר. בסופו של דבר מדובר עם איישמן גם... התרגום הזה לא היה בדיוק קולע. אני מצטער מאוד לשמוע זאת. איישמן persönlich billige diese Methode nicht gänzlich. וזה בעברית יוצא ההסתייגות הרבה יותר גדולה.
ואיישמן דמיין לשים לבית מג'ובנט. איננו מזדהה לגמרי עם השיטות הללו. חסר גנצlich, כן. Eichmann, אדוני מתכוון למשפט, איישמן persönlich billige diese Methoden nicht gänzlich. אני מצטער, נדמה לי שאני אומנם לא תרגמתי בדיוק את משמעות המילים האלה. בנידון זה אבקש לתקן. תודה אדוני. לבסוף מדובר עוד על בקשת הצלב האדום הבינלאומי לבקר לא רק בטריידנשטט אלא גם בברגן-בלזן. ואיישמן אשר אליו פונה הנציג מבטיח לו לסייע במחנה זה יחד איתו בימים הקרובים. ביקור זה לא יצא לפועל כי אי אפשר היה לי עוד להשיג את איישמן בברלין. עם הבטחה זו של האוברפיורר איישמן מסיים פרק זה של הדין וחשבון ומילת הכבוד של דוקטור ויינמן כי לא יגורש אף יהודי נוסף מטרייזנשטט נפרדתי מחבריי לשיחה. פה כתוב בתרגום העברי דוח שליח הצלב האדום כנראה פול דונון. Aschenbrenner aus Kolin, ein älterer Mensch, der hat mir geholfen, die schweren Arbeiten zu machen. רגע אחד, חכה כאן. Bitte? רק לי מומנט. באותו זמן בררו להם אנשי ה-SS קסרקטין למעין מעון שלהם, מקום מועדון כזה. אני שם עבדתי כחשמלאי והיה לי עוזר אשנברנר מקורין, אדם קשיש במקצת. Ein älterer Herr, der hat mir geholfen, nur als Hilfsarbeiter. עוזר. אז אדם קשיש והוא היה עוזר לי. הוא עזר לך בעבודות חשמלאות. כן. כן. עכשיו מה קרה? וככה. Ich bin jeden Tag, die Zeit, bin ich jeden Tag um 6 Uhr früh in die Arbeit gegangen und wir haben bis spät Abend gearbeitet. Und ich kam einmal und hatte einen Zettel dort auf dem Tisch, wo ich in der Werkstätte, wo ich war. Und ich soll nächsten Tag soll ich mich melden, auch so wie die anderen dort vor Eichmann, dass ich dort vorbeikomme. Und da habe ich gesagt, wenn ich dort arbeite, gut, bin ich um 6 Uhr wieder in die Arbeit gegangen. Dort hat auf uns ein SS aufgepasst, der war ein Österreicher und ich habe es ihm gemeldet. Und der hat mir gesagt, du wirst nirgends hingehen, du musst arbeiten. So bin ich nirgends hingegangen, habe weitergearbeitet und spät abends bin ich nach Hause gekommen. Da sagt mir ein Ghettowacht... bitte schön. ובכן היינו הולכים לעבודה ב-6 בבוקר וממשיכים עבודתנו עד מאוחר בערב. פעם באתי לשם, לסדנתי, ומצאתי פתק על שולחני בסדנה. והפתק הוראה להתייצב למחרת היום כאחרים לפני אייכמן. טוב, אני אמרתי לי אם אני עובד שם משעה 6 בבוקר, ניגשתי ב-6 בבוקר קודם כל לעבודה, שם היה איש SS, הוא היה אוסטרי, ומסרתי לו על ההוראה שהייתה בידי. הוא אמר לי, אתה לא תלך לשום מקום, אתה תעבוד. אז נשארתי ועבדתי. אתה לא התייצבת על פי ההוראה בפתק. Ich war doch Soldat und der letzte Befehl war für mich ein Befehl und er war auch ein Offizier, so bin ich dort geblieben und habe gearbeitet. אני הייתי הרי חייל ומקבל הוראות וגם הקצין האחרון שהורה לי את אשר הוראה היה ממונה וקצין, כך שקיבלתי עליי את הדברים ונשארתי ועובד. כן. Am Abend kam ich nach Hause und der Ghetto-Wachmann hat mir gesagt, man wird dich aufhängen. Die SS sucht dich. Ja, habe ich gesagt, man wird man mich aufhängen, ich werde nicht der Letzte sein. Ja, aber ich habe nicht so viel Wert darauf gelegt und bin wieder in die Arbeit gegangen, weil der hat mir gesagt, du wirst niemand hören, nur mich, weil das muss fertig sein. So bin ich wieder in die Arbeit gegangen. Okay, רגע. Bitte. הרי הפקודה האחרונה לגבי היא הפקודה החשובה, קיבלתי את הפקודה ונשארתי עובד. כשבערב הלכתי הביתה, פגש אותי שוטר הגטו ואמר לי, יתלו אותך, אנשי ה-SS מחפשים אותך.
אז אמרתי, אז יתלו אותי, אני לא אהיה האחרון שאותו יתלו, לא נתתי ערך לדברים כל כך. אני הייתי צריך ללכת לעבודה, אז גם למחרתו הלכתי לעבודה, כי אותו קצין אס ממונה שם בעבודה אמר לי, על העבודה הזאת להסתיים ועליך לבוא ולסיים אותה. Da bin ich in der Früh wieder weiter arbeiten gegangen. Sprechen Sie etwas lauter, bitte. Um 9 Uhr circa ist erschienen ein SS, noch mit einer Ghettowache und haben gesucht, dass den schweinstinkenden Juden Nummer M534 und ich soll sofort mitgehen. Das war ich für die Herrschaften. Und da bin ich halt hingegangen. Bitte. בבוקר כשהלכתי לעבודה, הופיע לאחר זמן מה, ב9 בבוקר, איש אס יחד עם שומר גטו, וחיפשו את החזיר היהודי המסריח מספר 534. זה הייתי אני לגבי האדונים האלה, והם הזמינו אותי ללכת עמהם. Da bin ich dann weitergegangen und der SS, der dort auf uns aufgepasst hat, ist mitgegangen. Und in der Tür hat sich der um mich gekommen ist, also in eine Militärstellung gestellt und hat gemeldet, Stinkjude, Schwein, M534 und den anderen Namen auch, welche Nummer der gehabt hat, weiß ich schon nicht, dass er uns gebracht hat. Also, Okay, רגע. ובכן הלכתי איתו וגם הלך איתנו איש האס-אס שהיה ממונה עלינו בסדנה. בהגיעו למקום עמד דום בעמידה חיילית והודיע הודעתו היהודי המסריח, החזיר מם 534 וגם האיש השני, אינני זוכר את מספרו, מופיעים כאן לפניך. לפני כמה אנשים אתה היית? Vor wie vielen Leuten wurden Sie vorgestellt? Ich kann es nicht verstehen. Ich glaube, es waren circa 10 Leute dort. כן, אני מבין את השאלה, אבל אינני זוכר בדיוק. נדמה לי שהיו שם כ10 אנשים. ראית שם מישהו שמיד הכרת אותו? Sahen Sie dort jemanden, den Sie sofort erkannten? Ja, nur dort war der Rahm, das war der Lagerkommandant und dann war dort ein von der technischen Leitung ein gewisser Herr Sever, der war Ingenieur, das war ein Jude aus Prag, der ist auch dabei gesessen. וכן, היה שם רם, זה היה מפקד המחנה. היה שם גם המנהל, איש ההנהלה הטכנית, זלר, זה היה מהנדס יהודי מפראג, גם הוא ישב שם. סבר זה היה... מה השם? wie heißt er? סבר. סבר. סבר זה היה חבר מועצת הזקנים של הנהלת הגטו? כן. הוא היה. כן. מי ישב שם באמצע? אמרו לי שזה היה אייכמן. מי אמר לך זאת? סבר. מה קרה? מתי הוא אמר לו את זה? מתי אמר לך את זה? טרנספורט שלי, או אינני יודע כבר היום מי זה, שאנחנו נרד מהרכבת, וזה היה הטרנספורט קומנדנט שלנו, אינג'ינר קוסינר, בנאי, טכנאי אחד קירשנר ואני, ופה היה נגדנו איש אס-אס שאו הציג בעצמו לפנינו, או שאמר לנו שזה את המנהל שלנו או הקצינים, אני לא זוכר כבר, שזה היה, עמד נגדנו הנאשם, ונכנסנו לאוטו סגור גדול. שלושתכם? שלושתנו עם איזה מין מכונית זאת הייתה? פרטית? זה הוא לא יודע. הייתה זה מכונית מסע? לא, מכונית פרטית, אבל אני חשבתי שזה מכונית צבאית, אתה מתכוון. לא. לא פרטית, סגורה, ויצאנו עם הנאשם שלושתנו ליער. באנו שמה אחרי איזה 15 רגעים, ופה ביער עוד היה, שלג היה 1 במרץ, ואמר לנו, זה המקום העבודתכם, פה אתם תעבדו, פה יהיה להם טוב, וזה לא ייקח את 6 שבועות שאמרנו לנו מההנהלה שלנו, שאנחנו נעבוד רק 6 שבועות שמה, זה ייקח הרבה יותר זמן, אבל
אתם תעבדו, אתם באים לקיץ יפה ויהיה כאן טוב מאוד. והסביר לנו מה שהוא רוצה. זאת מה הוא אומרת, רצה? רצה שאנחנו נקים פה את הצריפים שהבאנו איתנו, מפוזרים ביער, שאנחנו נוריד את העצים, ולפי דעתנו שהצריפים יעמדו ככה, שלא יהיה אחד על יד שני, לא יהיה בקו ישר, שיהיו מפוזרים ביער. בשבילנו היינו צריכים להקים שאף פעם אני לא אשכח את הדבר הזה, היה זה בסוף יולי או התחלת אוגוסט, קיבלתי אני מסטושקה את הפקודה לצייר על הנייר גרדום לתליית אנשים, זאת אומרת לשלושה אנשים בבת אחת. אני בכל אופן מהנדס, אבל אף פעם לא הייתי עסוק בדברים כאלה. וקיבלתי את ההוראה לעשות את זה עד אחת אחרי צהריים. כן. אז התייעצתי עם החברים שלה, היו עוד שני מהנדסים, אז אף אחד לא ידע מה זה גרדום בשביל שלושה אנשים. אבל בכל זאת, משהו עשינו. באתי עם זה לסטושקה למשרדו, והיה שם נוכח את השארפירר הנקה. כן. הראיתי את זה, מה שעשיתי, היה טוב, בסדר, מה צריכים? צריכים מברזל את הטבעות, וצריכים חוט עבה, ודיברנו כמו אני מדבר עכשיו, איך לתלות אנשים. ואמר לי, בסדר, הכל זה בסדר, אני מסכים עם זה, אתה תיקח את הנגרים שלך, ומחר עד 1:30 אני רוצה לראות את הגרדום. איזה גרדום זה היה צריך להיות? מורכבת מחלקים, כשהיה אפשר להעביר אותו ממקום למקום. לא ידענו מה, אבל פקודה פקודה. עבדתם על זה. לקחתי 8 נגרים בבוקר ב6, ומהעץ שהיה ביער עשינו את החלקים, עשינו כל ההנחות לשביל זה, אבל ראיתי שעד ב1:30 אני לא אגמור. לא תספיק לגמור. לא תספיק לגמור, אז הייתי צריך ללכת ולהגיד את זה, אחרת היה רע מאוד. כן. אז הלכתי, אז הוא קיבל את זה ברצון טוב. מי הלכת? לשטושקה. כן. אמר, אני לא אגמור את זה, מתי זה ייגמר? אמרתי, ב3 אולי זה ייגמר, בסדר. אז אנחנו גמרנו, אנחנו ניסינו את הדבר, אני הלכתי להודיע שזה מוכן, והוא לא בא, והוא לא ראה את זה, וזה שמה היה מונח על יד הצריף שלנו. אבל את ההרגשה הזו עם הבנייה, יש פה מכיר אחד מהתפסנים, כשרואה אותי, אתה זוכר שאנחנו בנינו את הגרדום הזה. אז זהו היה דבר מכל הדברים האלה. הייתם שם רעבים, מר אנגלשטיין. רעבים. hatten Sie Hunger? כן, בסוף השנה לא קיבלנו מספיק אוכל בכלל. היה אוכל במחסן. המשלוחים מטרדישטט נפסקו מאנגלשטיין? לא, הם לא הפסקו, אבל אתה זה רוצה היו... לתאר את מצב המחסן במחנה צוסן לפני שעזבתם את המחנה? לפני שעזבנו את המחנה שם בצוסן היה מחסן מלא לחם רקוב לגמרי כבר. נקניק רקוב, ומה שהיה שם. ואנחנו ראיתי כשהחברים שלי עמדו על יד המטבח וחיפשו את הקליפות של התפוחי אדמה הרקובים כבר, כן. מה שקיבלנו היה כבר הכל רקוב
במחצית. והם חיפשו עוד הקליפות. וראיתי, וגם אני עשיתי את זה, שאנחנו ראינו עשבים על יד היער, על יד הכביש, היה נדמה לנו שזה איזה צמחה כמו שניטלאוך, שומנית. כן. לקחנו את זה, בישלנו את זה, אחר כך נודע לנו, אחרי זה, גמר המלחמה, שזה היה שום פראי. ומזה התפרנסתם? מזה גם כן התפרנסנו. אנחנו הלכנו, היה לנו מקום עבודה האחרונה, זאת אומרת, כאן את הצריפים, ועוד שלישי, זאת אומרת, שנייה אחר כך, שבנינו בית חצי תת-קרקעי מבטון. בית מה? בית בטון, מבטון חצי תת-קרקעי, כן. מבטון. זה היה חוץ מהשני כן. מחנות. אתה מכיר את ייעוד המקום הזה, לשם מה צריך היה לבנות אותו? אמרו שזה בניין בשביל הפירר. ככה אמרו לנו כן. את ככה אמרו. אני לא ידעתי. אז כשהלכנו בשדות, אז כמה פעמים ראינו תפוחי אדמה. כן. אם לא ראו את זה, את השומרים של האס-אס, לקחנו את זה ואכלנו את זה ככה חי כמו שזה היה. כן. מר אנגלשטיין, ב-10 בפברואר 45 בערך אתם חזרתם לטרזינשטט. כן, ב-1 לפברואר לא יצאנו כבר מהצריפים שם. מדוע? התקרבת אמר את זאת, מיד אחרי שהגעתם למחנה? לא, כשהוא הביא ככה באמצע השנה 44. כשהביא טרנספורט נוסף מטרזינשטט. כן. אז הוא אמר, לכם טוב, אתם לא יודעים מה קורה תישארו בטרזינשטט. כאן, אתם לא יודעים מה נעשה בטרזינשטט. מר טוב, אנגלשטיין, אז בסוף פברואר מה קרה? בסוף פברואר מה קרה? אז היינו בטרזינשטט. אתה חזרת לעבודתך. אני חזרתי למחלקת הטכנית כשעבדתי לפני זה, ועבדנו במקום אחר, איזה דברים עשינו שם, מה זה היה... אנגלשטיין? זה לא כל כך מעניין. לא כל כך מעניין. תסלח, מה קורה עכשיו בסוף פברואר? בסוף פברואר נתנו לי... קיבלת הוראות חדשות. קיבלתי הוראה לעבוד ביחד עם מהנדס אחר, מה שמו היה? קולישר. קולישר. והוא הסביר לי, הוא לקח אותי היום הראשון שאני הייתי איתו כסגנו, כן. חוץ מהטרזינשטט, למקום שקראו אותו רבלן. זה היה מבצר... R-A-V-E-L-I-N. עכשיו תסביר בבקשה כמהנדס, מה זה רבלן? מה זה היה? אני ראיתי פה, שם הפעם הראשונה. כן. אחר כך הכרת את המקום היטב, לא? כן. אז בבקשה תסביר לי כל מה זה. זה היה לפני הטרזינשטט שהיו עוד מבצרים. זהו פרוזדורים ארוכים עם פתחים. האם זה היה תת-קרקעי? זה היה תת-קרקעי מצד אחד, צד השני היה לתעלה ארוכה עמוקה בין הטרזינשטט ובין היא הייתה יבשה, לכן לא מים. לא היו מים שם אז, כן. שום מים. טרזינשטט. ובין הרבלן. והיו פתחים ברבלן בצד אחד לצד התעלה. מה הפתחים האלה? בשביל מה? שישרתן. תודה. כל כמה מטרים? זה יכול להיות כל חצי מטר, כל 60 סנטימטר, כן? היה שישרתן כזה? כן. והיה פקודה שלנו לסתום באופן הרמטי את הפתחים האלה. של איזה רבלן בבקשה? זה היה, קראו את זה רבלן 20. קראו לזה רבלן 20.
וההוראה שכל אישה סיפר לך, נכון? כל אישה היה ממונה על שזה התעודה נתן הזאת. לי את הפקודה, אתה היית סגנו של כל אישה. סגנו, שהוא לא נמצא כל היום שמה, שאני מפקח על העבודות האלה, שמה היו איזה... והעבודה שלכם הייתה צריכה להיות סתימת סתימת אשנבי היחידה. הפתחים, לנקות את כל המקומות שהיה מכמה שנים, אינני יודע, מאות שנה, שם זה היה ממאה ה-18, כל הטרזינשטט, אז לסגור כל הפתחים, לנקות המקום, היו שם גם כן פרוזדורים, מהפרוזדור הארוך הלכו פרוזדורים קצרים בצד, כן? כן. והיה בכניסה, היו תאים, משרדים בשביל המפקח, זה הורסנו הכל, כל הקירות שהיה רק מקום, פתח אחד, זאת אומרת חדר אחד פתוח כן. לגמרי, וככה המשכנו את העבודה עד התחלת מרץ. תגיד, בהתחלת אתה אמרת מרץ. שאתם הייתם צריכים לסגור את המקומות האלה, איך צריך היה לסגור אותו? באופן הרמטי. מה הפירוש באופן הרמטי? זאת אומרת שלא ייכנס שום אוויר. שום אוויר. אמרו לך לשם מה כל זאת? שמעתי קודם כל שזה מחסנים לירקות. בשביל מחסנים לירקות הייתם צריכים לעשות מחסנים את זה. לירקות, ככה סיפרו לנו. האמנת זאת? אני לא יכולתי להאמין את זה בשביל איזה תאמין לא האמנת? בגלל שבשביל מחסני ירקות צריכים גם כן איזה אוורור, ולא לסתום את זה ולעשות שם חושך. זאת אומרת, כאשר אתם גמרתם, אילו גמרתם את העבודה, היה אותו רבלה 20 ללא כל כניסת אוויר, נכון? לא לגמרי. אלא? לא לגמרי. בהתחלת חודש מרץ קיבלנו לשם 4 מגדלים באורך של 5 מטר מעץ. באורך 5 מטר מעץ. מגדלים? מגדלים מעץ. מה היה הכותב? כותב? דורשמסר. דורשמסר. 80 סנטימטר. 80 סנטימטר. בערך, 70-80 כן. סנטימטר. מה צריך לעשות בהם? אנחנו חפרנו מהפרוזדורים הצדדיים ב4 מקומות, חפרנו עד למעלה, עד פני הקרקע, ופעם אחת ביום אחד אנחנו הורדנו את מגדלים האלה המגדלים מלמעלה. האלה עד למקום הפרוזדורים. מגדלים סגורים, כן? לא, מגדלים פתוחים למעלה. אבל חוץ מזה כמו צינור, אני מבין. כמו צינור, כן. למטה היה פתח בשביל דלת, ובאותו הזמן, זה הלך למטה עד לקרקע הפרוזדור. עד לקרקע הפרוזדור. כן. ובאותו הזמן הייתי גר בעורבה שאנחנו היינו גרים בטרזינשטט, היה עורבה זה לפני כן. המלחמה. עם מי גרת שם? עם ה-80, אבל היו שם גם כן, היה שם מהנדס שמו אוטו בלק שהיום בצ'כיה, והיה עובד בדברים כאלה מעץ, אז הוא הביא לי פעם אחת תוכנית של דלתות שהיו צריכים לעשות בנגריה שלהם, והיה שם כתוב מדויק גז דיכט. אז היה לנו כבר ברור שזה תאי גז. כן. מה אתה עשית? לא היה לנו, מה אני עשיתי? אני לא רציתי להיכנס לצרות. כשהייתי בגרמניה ראיתי שהטאוזנדייריגה רייך כבר התפורר, ורציתי כבר מזה להסתלק. עשיתי לי חולה והסתלקתי מהעבודה. אתה רצית להסתלק מן העבודה הזאת? מן העבודה הזאת שם. אתה התיימרת להיות חולה אמרתי שאני חולה, שאני לא יכול ללכת לשם, זה היה עבודה מ-6 בבוקר בחוץ הטרזינשטט עד הערב, אני לא יכולתי. ואז שמעתי שבערך בסוף, הייתי עוד נוכח, היו שמועות גם כן במחנה טרזינשטט, שזה תאי גז. זה היה בסוף פברואר, התחלת מרץ 45. 45, היו שמועות,
בין האנשים, בין הסורים, שזה תאי גז. ופעם אחת בלילה יצאו את האנשים ברחוב, בטרזינשטט. ובא אס רם, הקצין רם, הלאגר קומנדנט, עם העוזרים שלו. אני לא הייתי נוכח, שמעתי את הכל, כן? ואמר להם שיהיו שקדים שלא יהיה כל כך רע, וכך הלאה וכך הלאה, אינני יודע מה. למחרת הוא קרא לרבלן הזו את המנהל המחלקה הטכנית שמו קון. אריך קון, שהיום בפראג, וטוען, הלאגר קומנדרם, שהוא היה האיש שמסר לאנשים במחנה את השמועה שזה תאי גז. והיכה אותו חצי שעה. אני הייתי נוכח בזה. וכמה ימים אחר כך, אינני יודע, שבוע או כמה ימים, הפסיקו בכלל את העבודה ברבלן. מתי הפסיקו? ככה באמצע מרץ. בכלל הפסיקו לעבוד שם? הפסיקו לעבוד שם. באופן פתאומי? באופן פתאומי. אתה נשארת, מר אגלשטיין, במחנה טרזינשטט עד הסוף? עד סוף המלחמה, זאת אומרת, כשהגענו הרוסים ב9 במאי לטרזינשטט, אני עזבתי עם אשתי את טרזינשטט ב13 במאי 45. אתה זוכר את ביקורו הראשון בסוף מרץ-אפריל 45 של בכוח הצלב האדום? כן, זה היה דינה, מסייר דינה, קראו אותו, כן. ונדמה לי שזה היה בדיוק ב4 באפריל 45. 45, כן. שהוא נכנס למחנה. נכנס למחנה, ואחר כך צבעו את כל הבניינים עם צלב האדום, ובימים האחרונים גם כן היה דגל. דגל הצלב האדום. צלב האדום. איזה דגל היה שם לפני זה? דגל, אני לא ראיתי דגל, אולי על הקומנדטורה היה דגל, כן, אבל אני לא שמתי לב. תודה רבה לך. רגע אחד, דוקטור סרציוס, יש לאדוני שאלות? אין לי שאלה. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-1 story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.